שלום, אני יסמין אבן, מלחינה ומשוררת. בחרתי להקריא לכם משל לילדים שאני מכירה משחר ילדותי, של קרילוב, בתרגום של חנניה רייכמן, הזאב והטלה. חלש תמיד השם בדין עם בעל זרוע, את זאת כל דור ודור למד מניסיון, אך אין אני היסטוריון, ממני רק משל תוכלו על כך לשמוע. טלה ניגש לשתות מנחל בשרב, ולמזלו הרע, קרב זאב לנחל אחריו. ראה אותו הזאב ואט על המלכוח. אך לשוות לארוחת צורה חוקית כהלכה, התחיל לצבוח. כיצד מעז אתה פרחח בפרצופך הנאלח, את מי פלגי הזך לדלוח? הן על חוצפה כזאת, אמלוק ראשך נקלה. הרשני נא לומר, הזאב הנעלה, עונה לו הטלה, לשב אותי הרשתה, אין לא יזרום הפלג לאחור, ואיך אוכל מימיך לאחור, אם במחילה אשתה ממקום כבודך ומטה? ובכן אני שקרן, חוצפה לא תאומן, וגם לא ראשונה, נזכרתי בינתיים, כי באביב לפני שנתיים, גם כן פגעת בכבודי, עוד לא שכחתי ידידי. חלילה אדוני, דברי טעות בפיך, הרי עוד לא מלאה שנה להיוולדי. זאת בעדים לך הוכיחה, ובכן היה על אז אחיך. לי אין אחים, אם כן דודן או דוד, או גיס או מחותן. על כל פנים בן צון, חבר של חבריה, הרי כולכם לזאב תסיסו להרע. כולכם, כבשים, כלבים, רועים, ממררים לי החיים. אולם הפעם אפרע ממך על כל החטאים. אך מה חטאי שלי? אל תפטפט עוד הרף. כלום יש לי פנאי לבחון, מעוונך טיפשון? די בשבילי גם העוון, שבעוררת תיאבון. והוא נעץ שיניו בטרף.